שלום לך חבר קטן, הרבה זמן לא היו לי חברים כאלו. עוד זה אומר שהגוף עובד כמו שצריך וההורמונים עדיין עובדים פעילים. היי גייז, מה קורה? איזה מטורף שאנחנו בסוף 2018. אנשים אומרים בכל שנה שהשנה עברה להם ממש מהר, אבל אני באמת חושבת ש-2018 זו השנה שעברה לי הכי מהר מכל השנים בעשור האחרון. אני בהלם שאנחנו כבר שנה בבית, אני בהלם שמנואל כבר בן חצי שנה. שוק, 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 השנה עברה כל כך מהר, יותר מדי מהר. במהלך כל השנה אני מנסה את כל המוצרים החדשים שיש, בשביל שכל השנה בסוף יתרכז לתוך סרטון אחד, שזה המומלצי ומאכזבי 2018. יש לי בסרטון איפור, טיפוח, שיער, התייחסתי גם למותגי יוקרה, גם למותגי פארם, גם דברים שאפשר להשיג בארץ, גם דברים שהם יותר הזמנה מחול. אז היום נראה לי באמת, הכינו לעצמכם משהו טוב ככה לשתות, ויאללה בואו נתחיל. אז אני חושבת שאני אתחיל בקטגוריה של טיפוח, ואני הולכת להגיד את זה לראשונה בסרטון, כי אני לא חושבת שאף פעם לא יצא לי באמת להמליץ לכם על המוצר הזה, וזה נורא נורא מוזר, כי זה המוצר שלי, AWB מייקאפ מהמותג שלי, זה המגבונים להסרת טיפור שלי, שהוצאתי השנה בחודש פברואר, מרץ, משהו כזה. כמובן שאני הולכת להמליץ עליהם, אני ייצרתי אותם. המגבונים עצמם הם שחורים, הם מאושרים בפחם פעיל, כי זה חטא ואנטיבקטריאלי, מאוד מאוד טוב לפנים שיש להם נטייה לפיצונים או שמנוניות, הם מסירים ביעילות את האיפור, אבל מה שבאמת באמת מיוחד בהם זה הבד עצמו של המגבון. אני ייצרתי אותם פשוט שיהיו הרבה יותר עבים מבדרך כלל, ככה אפשר להשתמש במגבון עצמו כדי להסיר שמן להסרת איפור או מסכות או דברים כאלה ולשטוף אותו שוב ולהסיר וממש להשתמש בו עד שזורקים אותו. אז באמת אני אומרת לעצמי ככה כל הכבוד שב-2018 הצלחתי להשיק מוצר שאני כל כך אוהבת ואני מקבלת כל כך הרבה פידבק מהמם ממכם, אז נורא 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 כיף ואני באמת רק מחכה שב-2019 אני אוכל להציג לכם את שאר המוצרים שאני עובדת עליהם. במהלך השנה היו ללוקסיטן כמה שקות באמת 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 יפות. הראשון היה ככה לקראת תחילת הקיץ, כל הסדרה של האקווה, שזה סדרה מאוד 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 כלילה, מאוד מתאימה לקיץ, מאוד מתאימה לאור צעיר שלא אוהב דברים כבדים, לאור שמנוני. מכל הסדרה אני החלטתי להתמקד בסרטון הזה במויסטר פרפ אסנס, זה מין סרום מאוד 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 כליל שפשוט נהניתי בו כל כך בקיץ. זה הבקבוק השני שלי, אז כבר יש בקבוק אחד שסיימתי ואתם יכולים בהחלט לראות שאני ממש ממש אוהבת את זה והשתמש בזה במהלך כל הקיץ. זה פשוט אחד הדברים המעממים, עובד טוב עם איפור. מי שמחפשת ככה סרום על בסיס מים שמאוד מאוד מאוד כליל ועדין הוא מהמם. מוצר של דרמלוג'יקה שהשיקו השנה שאני התאהבתי בזה, אני חושבת שזה כמעט נגמר, אני נראה לי צריכה לקנות עכשיו אחד חדש. זה מהסדרה של ה-Age Smart, זה בעצם סרום שמגיע ככה בטפטפות ויש בזה ויטמין C וזה מאוד עשיר באנטי אוקסידנטים, אפשר להשתמש בזה ביום ובערב, כמובן שאם משתמשים בזה ביום צריך SPF מעל זה. אני משתמשת בו כל יום ומה שאני משתמשת בו אני באמת רואה שינוי משמעותי באור מבחינת האיזון שלו, הלחות, משהו במרקם ובגלו הוא מהמם מהמם מהמם. הייתי ממליצה מככה גילאי 30 ומעלה, כי באמת הוא מהסדרה של ה-Age Smart, זה סדרה שהוא קצת יותר, סדרה קצת יותר בוגרת, באמת אבל דבר מהמם מושלם, חולה על זה, מתה על זה. עוד מוצר של אוקסיטן שככה סיימתי כבר יותר מחצי, זה ה-Reset Nui, זה הסרום החדש מהסדרה של ה-Immortel, סרום שהייתי ממליצה ככה מגילאי 20-25 ומעלה, נגיד עד הגילאי 50 פחות או יותר. סרום מהמם שיש בו מלא מלא פטנטים, יש בו מלא אנטי-אוקסידנטים, יש בזה מרכיב שבא מהטבע שבעצם מרפא את השרירים ולכן חשוב להשתמש בו בלילה כשהשרירים שלנו רפואים, קצת כמו הבוטוקס של הטבע. שוב, יש בזה מלא פטנטים מבחינת האמפולות, באמת השקה מהממת ומרשימה, מוצר מהמם שהשיקו השנה, אחת ההשקות הכי טובות בעולם הטיפוח ל-2018 לפי דעתי. את זה כבר סיימתי, אבל שמרתי את האריזה בשביל להראות לכם. קליניקי שיקו לקראת תחילת השנה יותר את ה-PepStart Double Bubble Purifying Mask. זה טרנד ככה שכובש את העולם כבר יותר משנה, מסכות ששמים על הפנים והם נהיים כמו קצף. זו מסכה שמאוד מאוד מאוד אהבתי בגלל שהיא נהיית
קצף נורא נורא מהר, תוך 3 דקות כבר אפשר להסיר אותה, ובאמת הרגשתי שכשאני מסירה את המסכה הזו מהפנים, הפנים נקיות יותר, וזה נותן באמת גלו ואור קורן מהמם. המסכה בעצם מנקה את הנגבוביות, מפנה את התאים המתים, היא עושה חידוש של האור. אני חושבת שבאמת מתאים לכל סוגי האור, וממש ממש הייתי ממליצה לשלב דבר כזה לתוך שגרת הטיפוח. והמוצר טיפוח האחרון הוא בנושא טיפוח שיער. טוני אנד גאי עשו חידוש ל... heat protecting spray שהיה להם, הספרי להגנה מחום, והם בעצם קוראים לו עכשיו primer smoothing spray, frizz control and easy blow dry. בנוסף להגנה מהחום, הוא מכיל בתוכו פריימר לשיער, שכשאני משתמשת במוצר הזה על שיער לך, ואז מייבשת אותו, עושה בייביליס, או לא יודעת מה, השיער פשוט נראה עם ברק וחלק כזה ויפה. מקבלת המון המון מחמאות על השיער שלי בזמן האחרון, כמובן שהרבה זה בזכות אמיר בקשי שעושה לי את השיער, באמת מהמם, הגוון, התספורת, כל זה, אבל המרקם של השיער שלי, השיער שלי מרגיש כל כך בריא ונראה נורא כזה, פשוט נראה נורא שייני, אני חושבת הרבה בזכות הדבר המהמם הזה. אז אנחנו נתקדם עכשיו לעולם האיפור, ואני רוצה קודם כל, כשאני נכנסת עכשיו לעולם האיפור, לדבר על המיתוג החדש של אופרה. אז השנה בעצם אופרה עשו עיצוב מחדש ומיתוג מחדש לכל המוצרים שלהם, הם עברו לאריזות לבנות, שזה לא תמיד הכי פרקטי, אבל זה נורא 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 יפה, ואני מאוד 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 אוהבת את כל מה שהם עשו. המוצרים כאן בפנים הם לא חדשים, אבל כמו שאתם רואים, האריזות מהממות, אני חושבת שזה ממש היה נדרש, כי באמת האריזות הקודמות של אופרה היו קצת משעממות, וכזה ככה לא שידר באמת את השלמות שיש באחורי המותג הזה. אז באמת הם הוציאו אז את כל הפלטות שלהם עכשיו באריזה הלבנה היפה ומהממת, והם פשוט עשו עבודה ממש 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 יפה. הם הוציאו קולקציות של מוצרים מוקטנים, נורא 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 יפה, אני מקווה שאתם רואים את זה. סך הכל אני חושבת שבאמת זה עשה כזה שדרוג משמעותי למותג, ועשה הרבה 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 חשק לקנות. אז כל הכבוד לאופרה. אני חושבת שאחד המוצרים הכי קשים למצוא שאנחנו אוהבים זה מייקאפ. אנחנו תמיד תמיד מחפשים את המייקאפ הכי טוב, שאנחנו הכי אוהבים, ובמהלך השנה אני קיבלתי מייקאפ להתנסות מחברת לנקום, ומייקאפים בעבר של לנקום לא מאוד התחברתי אליהם, ואני זוכרת שאמרתי לעצמי אני בטוח לא אוהב את זה, ואתם לא מבינים איך התאהבתי. זה באמת בעיניי המייקאפ הכי טוב שהושק ב-2018. זה ה-Tint Idol Ultra Wear 24 hour wear and comfort retouch free עם SPF 15. וואו, המייקאפ פשוט כל כך כל כך יפה, ומבחינתי הבלנס הנכון של כיסוי, אבל עדיין נראה טבעי, לא מט מדי, לא גלו מדי, הכל נראה נורא נורא טבעי, אבל עדיין נותן כיסוי, נורא קל לטשטש על האור, מחזיק מעמד באמת הרבה שעות, שעות יפות, אני השתמשתי בזה במהלך הקיץ, באמת החזיק מעמד. מייקאפ באמת באמת מהמם, אני נורא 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 אוהבת אותו, ואני שמתי לב שהשנה יצא לי הכי הרבה להמליץ לאנשים, לחברות, למשפחה עליו, הוא מייקאפ מהמם. הגוון שאני משתמשת בו זה 0.21 והוא מתאים לי בול. במהלך הקיץ מק שיקום מחדש את הליין של הסטודיו פיקס שלהם עם 64 גווני מייקאפ, שזה מטורף בפני עצמו, ויחד עם זה הם השיקו את הקונסילר החדש מסדרה של סטודיו פיקס, זה ה-24 hour smooth wear concealer. הקונסילר הכי טוב שהוציאו השנה, הוא פשוט רמת הדביקות וגמישות ורמת הכיסוי וזה שהוא מכסה אבל עדיין לא מדגיש את הכמטוטים ונגבוביות, כאילו הכל, אני חושבת שהקונסילר הזה נותן כזה פאקג' נורא נורא טוב, שאני חושבת שהוא באמת יתאים לכולם וכולם יאהבו אותו. הכיסוי לא מאוד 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 גבוה, אבל בעיניי מספיק גבוה כדי לתת מראה יומיומי מאוד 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 יפה, עדיין עמיד, כמו שאמרתי, אפשר לעבוד איתו, הוא גמיש, אבל הוא עדיין מתייבש ומתקבע, באמת אחד הקונסילרים הכי טובים שיצא לי לנסות מבחינת השקות חדשות בזמן האחרון. יחד עם זה הם הוציאו גם פלטות חדשות של היילייט וקונטור, שוב המוצרים בפנים הם לא חדשים אבל הם כן הוציאו את הפלטות, ואני משתמשת בפלטות האלה המון, אני חושבת שזה מאוד מראה על שינוי תודעתי ותפיסתי שמק עושה בשנה האחרונה, שהוא קצת פחות חושב רק על מאפרים שבונים לבד פלטות, אלא לקהל הרחב שגם אוהב לקנות פלטות כבר מוכנות. כל האפקות בפנים, הקונטור וההיילייט עצמו, זה מוצרים שאני משתמשת בהם שנים ונמצאים בקיט המקצועי שלי שנים,
וסוף סוף כלקוחה ולא כמאפרת, נורא נהניתי פשוט להתאפר עם זה בבוקר. עוד פלטה שבאמת הרשימה אותי, הוציא אותה ממש לא מזמן, זו הפלטה הזו של סמשבוקס, זה הקלי קונטור, הברונזר כאן מושלם, קונטור, ההיילייט, שני ההיילייטרים, הסומק, פשוט גוון מהמם, הכל עליי, על הפנים שלי היום. אני ממש ממש אוהבת את הפלטה הזו, היא מאוד מאוד נוחה, היא קטנה, יש בה כזה קצת מהכל מה שצריך, וכשטסתי לחול השנה תמיד לקחתי את זה איתי, כי יש בה כזה את הכל. פלטה ממש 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 טובה, אחת ההשקות היותר מוצלחות של סמשבוקס בזמן האחרון, אבל יש עוד השקה ממש טובה שהייתה להם גם השנה, זה הפוטו פיניש, Centering Citrus Primer Water. זה היה שיתוף פעולה עם, אני לא זוכרת מי, אחת מהמשפיעניות, אני לא זוכרת מי כי גם לא כתוב כאן, יש בזה ניחוח מהמם, זה הפריימר וואטר שלהם מהמם, אני מתה על זה לפני איפור, אחרי איפור, להרטיב את הספוגית שלי בזמן שאני מתאפרת, פשוט מוצר באמת באמת נהדר, הרגשתי שניתן גימור מאוד יפה, פיניש יפה, עוזר אפילו לעמידות קצת, נותן פשוט פיניש מהמם. בוא נדבר על מייבלין, הברו טאטו, או טאטו ברו, המוצר הזה מבחינתי היה מהפכני השנה, שינה לי הרבה מחשבה מבחינת הגבות שלי השנה, ואני מאוהבת. רוב שאהבתי את המוצר הזה, אפילו הסכמתי לייצר פרסומת עבור מייבלין עם המוצר הזה השנה, אז יכול להיות שראיתם את זה רץ ככה ביוטיוב, זה כמו גופי כזה, אני לא יודעת איך להסביר את זה, קצת כמו דבק עם גוון ששמים את זה על הגבות, מניחים את זה בערך 20 דקות, חצי שעה, מקלפים, וזה פשוט מחתים ועושה גבות מהממות מושלמות שמרזיקות ימים, 3 ימים, 4 ימים אפילו, תלוי בשגרת הטיפוח. מוצר מהמם, אני כל כך כל כך אוהבת את זה, ונורא נורא שונה ומהפכני, ולא ראיתי דבר כזה בשוק, והיה נורא נורא כיף לנסות את זה ב-2018. זה גם מוצר שילווה אותי ככה, אני חושבת, עוד הרבה שנים. מסקרה שהושקע ממש לאחרונה, שהתאהבתי ושמתי לב שכל המאפרים בתעשייה שאני מדברת איתם, גם נורא אהבו את המסקרה, אז אני חושבת שזה קצת כזה, כולם אוהבים, אז כי מסקרה זה אחד הדברים שנורא קשה להמליץ, כי כל אחת אוהבת ככה משהו אחר, אבל אם את אוהבת מסקרה שמעריכה ומפרידה והיא עליי היום, היא נורא נורא יפה, היא נורא טבעית, היא לא מחתימה, היא לא עושה גושים, היא פשוט נורא נורא טובה, היא פשוט מסקרה טובה. זו המסקרה של איב סן לורן, וואו, איך הם קוראים לה? Vinyl Couture. מסקרה ויינל קוטור. אבל כן, אני חושבת שזו המסקרה היחידה שניסיתי בהשקה השנה שנורא נורא נורא אהבתי. את הקוש מסקרה שיצא לי במהלך השנה לנסות, אהבתי אותה, אבל אחרי כמה שימושים היא נהייתה לי קלמפית כזאת, ופחות אהבתי אותה אחרי כמה שבועות, ופשוט זרקתי אותה לפח, וזו מחזיקה כבר כמה שבועות טובות ולא משנה מרקם, והיא מהממת. עוד השקה מ-YSL זה השפתונים האלו שעליי גם היום, באמת בחודש האחרון זה בגדול רק זה עליי, קוראים לזה טטוז' יכול להיות? טטוז' קוטור מאט סטיין. טטוז' זה נכון? בכל מקרה זה באמת מחתים, זה מאוד מאוד עמיד, אבל מה שאהבתי בזה זה שהחומר כל כך דק, זה כמו ליקוויד ליפסטיק, אבל שלא כל כך מייבש את השפתיים, האפליקטור מושלם, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות את הזווית המושלמת הזאת, נורא נורא נוח להניח, ונורא נורא נעים על השפתיים, למרות שזה מאוד מאוד עמיד למהלך כל היום, מאוד דק, הפורמולה ממש ממש טובה. הגוון הזה זה גוון 23, וזה כאילו הגוון הכי טבעי, ואני חושבת שכולם פשוט יאהבו את הגוון הזה, הוא מהמם. אם את מאוד מאוד בהירה, יכול להיות שהוא יצא עלייך קצת כהה יותר, אבל הוא סך הכל גוון טבעי נורא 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 יפה. בואו נדבר רגע על הפלטה של מני, מני MUA, אני רוצה ממש לפרגן לו, כי אני חושבת שהוא לא מקבל מספיק אהבה משום מה ביוטיוב, ואני לא יודעת למה. אני לא מאוד מאוד אוהבת את העיצוב של הפלטה, זה מאוד הוא, אבל נגיד את זה אני קצת פחות אוהבת, אבל הפלטה עצמה מרשימה, היא גדולה, היא יפה, הצלליות טובות, פיגמנטיות, יש פה גם טבעיים, יש פה גם צבעוניים, אני מודה שיש פה כמה גוונים שאני לא משתמשת בהם, כמו הכחול והטורקיז, ואולי קצת את הוורוד, אבל זה מאוד הוא לעשות פלטה כזו עם צבעים כאלה חזקים, הגוונים הטבעיים אבל מושלמים, המרקם, האיכות, מאוד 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 אהבתי את הפלטה הזו, אני חושבת שהיא אחת הטובות שהושקעה ב-2018, ומאוד מאוד מוזר לי שאנשים לא כל כך יראו לזה הרבה אהבה, אז זה היה לי חשוב.
ואני חושבת שהמוצר האחרון, האחרון שאני ממליצה עליו, וואו, זה לא היה כזה נורא. הנצנצים, הדאזל שאדו ליקוויד של מק. זה הנצנצים של על העיניים שלי היום. זה הושק ממש ממש לאחרונה, אז עדיין אפילו יש לי את החומר שכתוב עליו פה. זה צללית נוזלית מנצנצת ומטלית במרקם נוזלי. יש את זה במספר גוונים. הגוון הזה קוראים לו Not Afraid to Sparkle, וזה גוון מאוד מאוד נוח, פשוט להניח על כל צללית שיש לכם. מתחת יש לי צלליות ירוקות, ככה שזה תופס קצת את הגוון. גוון הזית שיש לצללית, מאוד שימושי, מאוד יפה, לא זז, יותר טוב משל סטילה, כי סטילה כן במהלך היום נושר קצת נצצים, זה לא, והמחיר שזה 116 שקלים, באמת באמת השקה מהממת, והרבה זמן היינו צריכים לראות עוד דברים כאלה באמת. אז לצערי, מכל הטוב הזה שהיה ב-2018, היו גם כמה דברים שהיו מבחינתי פספוס מאוד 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 גדול. והראשון זה המייקאפ הזה של הודה ביוטי. זה הפוא פילטר. אני באמת, אני לא מצליחה להבין איך הודה הוציאה משהו כזה. זה כל כך קייקי, זה כל כך עבה, זה כל כך מגיל על הפנים, ואני לא היחידה שחושבת את זה. אחרי שקניתי את זה ואמרתי לעצמי, כאילו, מה זה? אני לא מבינה, אולי אני לא, אני מפספסת פה משהו? התחלתי לדבר עם אנשים וכולם אמרו לי, לא, לא, אשלי, גם אני לא אהבתי, וגם אני לא אהבתי, וגם אני לא אהבתי. אז אני לא מבינה. אני באמת, באמת לא מצליחה להבין איך מישהי עם הידע באיפור כמו הודה הוציאה משהו כזה. יכול להיות שיש קהל שכן מתחבר לקייק פייס המטורף הזה, אבל אני חושבת שאנחנו פשוט בטכנולוגיה ועידן כל כך מתקדם שאין צורך לעשות כאילו כיסוי עם קייק פייס היום, אפשר לעשות כיסוי בלי הקייק פייס, אבל זו דעתי. מסקרה ששוב, מסקרה זה אחד הדברים המאוד אינדיבידואליים, אבל היא נורא לא עבדה בשבילי והיא הייתה מאוד מאכזבת עבורי. זו המסקרה של קליניק, הצ'אבי לאש, שלחו לי את זה כשהשיקו את זה לפני כמה חודשים, קוראים לזה פאטנינג מסקרה, זה אמור לעשות ווליום ולנפח את הריסים, היא עשתה בדיוק הפוך אצלי. המברשת גדולה, מרשימה, סיליקונית כמו שאני אוהבת הכל, אבל פשוט לא עשה כלום לריסים שלי, לא עשה ווליום, לא עשה כלום. כשממדגים מסקרה כפאטנינג מסקרה, קוראים לה צ'אבי לאש, אתה נורא מצפה למשהו, וכשאתה מקבל אפקט אחר לגמרי, זה מאוד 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 מאכזב. עוד דבר שמאוד אכזב אותי השנה, זו השקה שמרוב שלא אהבתי, הם כבר לא איתי, אני חילקתי את זה לאנשים אחרים שבעיקר משחקים עם זה היום ולא ממש מאפרים עם זה. מק הוציאו במהלך השנה קולקציה יחד עם אינסטגרמרית מאוד מפורסמת בשם קרולינה דור, או קרולין דור, או קארו דור באינסטגרם, והם השיקו ביחד, זה היה כזה, השקה הייתה נורא יפה והאריזה הייתה נורא יפה, זה היה כמו ליקוד ליפסטיקים מטליים, גלוסים מטליים כאלה, שהם פשוט ישבו זוועה על השפתיים. הם הגיעו בתוך אריזה יפה של כאילו עם סופגניות וסוכריות וזה היה נורא נורא יפה, אבל המוצר עצמו היה מבחינתי פלופ אחד גדול ואני ממש לא התחברתי לקולקציה ולהשקה הזו. ולסיום, מוצר שגם מאוד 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 הכזב אותי, וכשאמרתי את זה באחד הסרטונים, בסרטון שניסיתי את המוצרים של ג'פרי סטאר, אז הרבה מכם עניתם לי שגם אתם לא אהבתם את המוצר הזה. זו הפלטה פלטנום אייס, פלטה של היילייטרים, סקין פרוסט פרו פלט, פלטה נורא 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 יפה, אבל המוצר בפנים פשוט לא טוב, כל הגוונים לא עובדים יפה, לא יושבים יפה על האור, גוונים לא מחמיאים, קצת לא קשור. אמרו לי שאת הסקין פרוסטים שקונים אותם בבודד, זה כאילו מרקם אחר לגמרי והם מהממים. אז כנראה שהפספוס היה רק כאן בפלטה, אבל נורא נורא מאכזב, כי גם מישהו כמו ג'פרי סטאר שמאוד מבין באיפור ומאוד יודע מה הוא עושה וממתג את הדברים שלו בצורה הכי טובה, הייתי מצפה שהוא לא יוציא מוצר שהוא קצת פחות ממושלם, וכן, זה הרבה פחות ממושלם לצערי. אז ככה בעצם אני מסכמת את 2018, תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על המוצרים הכי טובים והכי פחות טובים שאתם ניסיתם ב-2018, אני אשמח לשמוע. שיהיה לכולם שנה אזרחית נהדרת חדשה, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!